ולא מעט חופשות בעולם, וחופשה אצל שיינפלד תיירות אין בשום מקום. משהו לא מהעולם הזה, פשוט מדהים, אי אפשר לתאר. אוכל טוב, המלון טוב, החברה טובה, שרק ימשיך עוד 120 שנה. אמן, אמן. ללבביות, לאוכל, לטיולים, לפעילויות, לארגון המפואר הזה של שיינפלד. באמת, כל שנה מפתיעים מחדש, משהו עולמי, משהו בלתי רגיל. אליפות, זאת המילה, פשוט אליפות.